מקשיבים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לשידור ישיר כאן של ריקלין ושוט מרחבת התזמורת, כמו שהיא נקראת, בלב תל אביב ליד היכל התרבות והבימה. ערב טוב לדודו הולצמן. ערב טוב. ערב טוב לרן רזניק. ערב טוב. דודו הולצמן, ראש הממשלה, מביא ביום חמישי בערב יחד עם שר האוצר תוכנית כלכלית, יש שיגידו מקיפה, אפילו בשמאל אני שומע קצת תרועות חלשות ואומרים יש בזה משהו. מה דעתך על התוכנית קודם הזאת? קודם כל אני אומר דבר אחד, זאת לא תוכנית, זה מספר אלמנטים בכדי לשחרר לחץ ממיליון איש שבעצם אין להם הכנסה, ואתה לא רואה פה אופק שבא ואתה... כסף, אתה... כסף מההליקופטרים? אני לא רואה כסף מההליקופטרים. אני לא. רואה בן אדם שיוצא להבטלה, שנה שלמה מקבל לשמוע, כסף. אני רוצה לשמוע שהאנשים שאמורים לקבל את הכסף, נכנס הכסף לחשבון. כפי שבפעם האחרונה הבטיחו לעסקים שמחזירים חזרה את העובדים מחלט, יקבלו מענקים, ואני אומר לך שלא קיבלו מענקים. אני מכיר את זה, דיברנו על זה הרבה. לכן יש לאנשים את החשש הזה ואת האי אמון כרגע כלפי המדינה. כדי לראות מה קורה, מקבל. הרבה מיליארדים נתקו. האם, אני רוצה לשאול אותך בכנות, האם ראש הממשלה ושרי האוצר והממשלה אחראים על תקיעת הכסף בצינור שהם לא דופקו על השולחן? לא. או שנערי האוצר שם עושים מסיבה? לא מה זה. מה האמת? לא זה ולא זה. אומר לך דבר אחד מאוד פשוט. אם היה את הכסף, הוא היה מגיע. יש בעיה כי אין כסף. עכשיו מתחילה להיות בעיה מאיפה נביא את הכסף. ראש רגע. הממשלה מבטיח סתם? זה לא שראש הממשלה מבטיח סתם, אבל ישנה בעיה לממשלה ולמדינה, איך אנחנו מביאים את הכסף הזה? האם על ידי גיוס, האם על ידי הדפסה, או הילדים, האם על ידי הטלת מיסים, או על ידי קיצוצים? זאת הבעיה שעומדת עוצמן, היום... עוצמן, תוכנית טובה או לא? לא הבנתי אותך. אני מקבל פה באוזניה, צופים אומרים לא מבינים אומר, אותו. אני אומר עוד פעם ואני חוזר ואני אומר לך, זה לא תוכנית. תוכנית זה אומרים א', ב', ג', בסופו של דבר, בעוד חודשיים, שלושה, חצי שנה, שנה, המשק חוזר למצב מסוים. לא, זה ממש לא. זה רק לסתום את הבעיה של האנשים, אין את הפרנסה. אני לא חושב שאנחנו נראה בעוד שלושה וארבעה חודשים את המצב הכלכלי במדינת ישראל יותר טוב. בוא תסביר לי, ירידה בכמות בוא ההבטלה. תסביר לי עוד נקודה ששר האוצר נדמה לי מכריז היום, הורדה במס רכישה על דירות ב3%. מה השאלה? לראות שהמס הזה יגדל. האם דואגים פה למשקיעים? האם מחירי לא, הדירות ירדו, יעלו? תסביר לי את הצעד הזה. קודם כל בוא ניתן את הנתון העובדתי היבש, ש-25% מנוטלי המשכנתאות במדינת ישראל ביקשו וקיבלו דחייה בתשלום המשכנתה, שזה אוטוטו רבע נגמר. מהאנשים רבע מכמות okay. נוטלי המשכנתאות. אז אין לנו כרגע מה לבוא ולדבר על משקיעים חדשים, כאשר יש לנו בעיה עם האנשים שצריכים לשלם את המשכנתה שלהם הנוכחי. דבר איתי על מחירי הנדלן עכשיו. מחירי מה המחיר, הנדלן, מה הורדת האחוזים עושה למחירים? לא, זה איזשהו, אני אגיד, לא אגיד איזה פופוליסטי, אבל זאת מה שנקרא, לא, זאת יציאה שאני לא רואה אותה עוזרת לשוק הנדל"ן. זה פוגע בי שאתה מדבר על שרים שהם עושים פה פוליטיקה. אני אמור מזה. אבל... דודו הולצמן, אני צוחק איתך. רן רזניק, ערב טוב. ערב טוב. דוח מצב לקורונה, שוב תנסה להסביר לצופים ואלי, אנחנו לא מצליחים להבין. מספר... אני אגיד לך מה לא מצליח להבין. מספר הנדבקים עולה בהתמדה, מספר החולים ומספר חולים קשה נשאר פחות או יותר באותו מצב. האם הנגיף מוכפל יותר בעדינות בקיץ? האם הוא משנה פאזה? האם קוראים לי שמעון ריקלין? האם... קוראים לך ריקלין כנראה שכן, אבל... תשמע, אני אגיד לך מה מדהים, אנחנו לא מבינים כלום. מה לא מבינים? אוקיי. למה אין יותר מספר חולים? טוב, אז ככה. קודם כל יש התגברות מאוד גדולה של הידבקויות בישראל, אנחנו יודעים, נכון? עובדה. עובדה, 1,300, 1,400 סביב מדי יום. איפה החולים? שנייה. יש כבר 140 חולים, ורק לפני יומיים שנייה, תוך יום גדל מספר החולים הקשים ב-35. תוך יום. לא קשור בכלל. לא, רזניק, תקשיב, זה כבר פורסם. רזניק, תקשיב שנייה. זה כבר פורסם. תקשיב שנייה. זה כבר פורסם שלאור הגל הראשון שהיה, נגיד שזה גל שני, ברור שקצב ההדבקה עכשיו לחולים קשים ולחולים מונשמים יותר נמוך פר מספר, פר קפיטה, מאשר הגל הזה. זה כבר עובדה. לא. כן. לא. כן, לא, ותכף תגיד, כמו שכבר אמרת בתוכנית הקודמת, שזה בגלל הקיץ, אז בגלל זה חולים יותר. אני לא יודע למה. לא, מספרית יש פחות חולים קשים, ופחות חולים, יש מלא נדבקים. אוקיי, אז יש
פחות חולים קשים, למרות שהקצב שלהם הולך ועולה. אנחנו עכשיו כבר פי חמש מתחילת החודש, ובאמת לשמחתנו, וזה גם אולי אני אחזור על מה שכבר אמרתי, לשמחתנו הקצב הוא יותר נמוך מהגל הראשון, ונקווה כולנו שכך יישאר. מה, בקצב ההידבקות או בקצב החולים הקשים? לא, לא ההידבקות, ההידבקות הוא קצב אדיר. הוא מהגבוהים בעולם המערבי היום, הקצב ההידבקות. מלבד ארצות הברית, הוא מהגבוהים בעולם המערבי. אולי בגלל ההידבקות. אולי בגלל קצב, אבל גריקלין שאל אותי על קצב העלייה בחולים הקשים. שם העלייה היא לא גבוהה בינתיים. יכול להיות שבעצם הגל השני של החולים הקשים, שהקצב ילך ויעלה, יהיה כתוצאה מכך שאנחנו עבר בעצם הזמן מרגע ההדבקה, כלומר, לא בתחילת חודש יולי, אלא לקראת סוף חודש יולי, אנחנו נראה... אתה מתכוון אם זה עוד הולך, ילך ויתגבר? בדיוק. זה בדיוק מה שמשרד הבריאות חושש, בגלל זה הוא רוצה... לא, אבל לא ברמות... די, כל שבוע אתם אומרים את זה, אנחנו כבר ביותר... אנחנו חוזרים ואומרים... לא, רן, רגע. שזה התחיל לעלות בקצב של מאות, הקשבנו. זה כבר הולך בקצב של 1,000 איש ביום. כבר מדד ההדבקה הגדול, כבר עברנו את השבועיים שלושה. ועדיין המספרים לא עולים בחולים הקשים. זו עובדה. קודם כל, אתה חוזר... באופן יחסי, כמובן. אוקיי. אז אתה חוזר ואומר שהם לא עולים, אז אני אומר לך שהם עולים, והם לא עולים באופן בקצב, יחסי? הם לא עולים בקצב של החולים, של ההדבקות, לשמחתנו. ותזכרו שיש כל יום... נפטר, כל יום שני נפטרים בממוצע חדשים ביום, חדשים, נפטרים מהקורונה. כך שהקצב של הפטירות והחולים הקשים והמונשמים נמוך יותר לשמחתנו, משרד הבריאות חושב שזה יתגבר, והוא הרבה יותר נמוך, והוא נמוך יותר מהקצב בשלב הזה של הגל הראשון. אז בוא תשמע נתון, בוא ננסה לקשות עליך, אני פשוט כל יום קורא... יאללה, תקשה, אתה מקשה להנהל חלב... מרזניק, מרזניק, תן לי שנייה לנהל פה את השידור, בשביל זה משלמים לי. נו, אוקיי. בסדר, תנסה. תשמע, אני קראתי איזה מחקר של ראש השירותים הרפואיים ובריאותיים בבולגריה. בסדר? הוא אמר, עשינו ניתוחים לאחרי המוות וחיפשנו את נגיף הקורונה. אבל לא מצאת מדינה יותר מערבית? בסדר, נו, עכשיו התחלנו עם ההתנסות הישראלית. עכשיו בולגריה זה כבר כלום. בכל אופן הם הביאו לנו את הבורקס. זה נכון. דודו, זה פוגע בי הדיבורים האלה. זה פוגע בי. אנחנו, האמת שאנחנו נהנים פה. אוקיי, אז אני יכול לענות שלכל מדינה, גם לבולגריה, יש את הפרופסור לס שלה, אוקיי? אז זה לס? כן, אוקיי. לכל מדינה יש את הלס שלה, לפעמים הוא בתפקיד רשמי, לפעמים הוא פחות רשמי. כל העולם רואה, כל מדינות המערב רואות שהקורונה אחד היא מסוכנת, שתיים היא מאיימת ממש על, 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 על הבריאות ועל החיים שלנו, ולשמחתנו בישראל, אם אתה רוצה תגיד, ואני אומר את זה עכשיו ברצינות, בעזרת השם, היא לא, הקצב של החולים הקשים לא מתגבר בצורה מאוד משמעותית. יכול להיות שבגלל זה ראש הממשלה לא סוגר את המשק, כי בסוף, למרות שעברנו... אבל אוי ועבור. חברים, שנייה. עברנו כמעט פי שתיים לדעתי את היום שבו סגרנו את המשק. המשק במרץ. אנחנו בפי שתיים, ולא סוגרים את המשק. בהידבקויות. לא סוגרים את המשק. נכון, אבל גם למה? לא, אנחנו משתי סיבות אנחנו לא סוגרים. תגיד את הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה, כי קצב החולים הקשים הוא לא תואם את הגל. אז על מה התווכחת איתי חמש דקות? א', כנראה לא אוהב להתווכח איתך. בשביל זה אני מגיע לתוכנית הזאת, אחרת לא היה לי סיבה להגיע אליה. הרי לא, אם לא היה מתווכח איתך, לא היה מעניין. ברצינות. רזניק, בוא תגיד לנו מה חדש בקורונה. מה אנחנו יודעים חדש על המחלה הזאת שככל שעובר הזמן, נדמה לי שאנחנו יודעים פחות. לא, אנחנו לא יודעים פחות, אנחנו לא יודעים מספיק. אתה יודע למשל מה אנחנו יודעים? מה? ככל שמצטברים הנתונים, שהחולים שהחלימו מהקורונה, ומצבם היה בינוני, לא מאוד קשה אפילו, הסימנים של הקורונה, גופנית, נפשית, אפילו מוחית, משפיעים מהם לטווח מאוד ארוך. המחלה היא קשה מאוד, ואנשים סובלים ממנה עוד חודשים, והרופאים צופים שעוד להרבה חודשים. זה למשל אנחנו יודעים, וזה בכל העולם. הבנתי שיש להם אחרי זה בעיות, תיאר את זה, זה פרשן בכיר, שכחתי של איזה רשת כלכלי, שאמר שזה כמו אוריקן שמגיע לך לגוף ועושה לך בלגן, וכל אחד ספק את הבלגן הזה בצורה אחרת. כן, ושגם הפגיעה המוחית שבאה לידי ביטוי במה שכולנו אוהבים לחזור עליו, על הפגיעה בריח ובטעם, נכון? עיבוד
הריח והטעם היא כתוצאה מפגיעה מוחית, לפחות זמנית, והיא גם מתמשכת. כך שהקורונה היא לא משחק ילדים, היא בטח לא ברור, שפעת, ברור, ברור. והיא בטח לא שפעת עם יחסי ציבור. זה ברור, זה שטויות, זה מחלה מאוד רצינית וקשה. שאלה אחרונה לסיום, רואים אותנו הצופים שלנו, אני שומע באוזניה, הם רוצים לדעת, האם התחדש משהו, כי ראיתי שחזרו לאירוסולים, כלומר, להידבקות באוויר, האם יש משהו עכשיו, הדגש עובר למסכות, פחות ידיים, יותר ויטמין D, פחות ויטמין C, או שכולנו עובדי אלילים, או שכולנו עובדי אלילים, ואנחנו רוצים לייחס משהו בדרך לתביעה. וואה. אוקיי, החשיבות של המסכות נשארה ולא השתנתה, כך בכל העולם. אפילו דונלד טראמפ כבר ראו אותו עם מסכה. זה פעם ראשונה בכל המסכה. אני שמח שדונלד טראמפ מקור סמכות שלך, זה יפה. הוא לא, אותי זה מרגש. אבל יש אנשים בעולם שהוא מקור סמכות או חיקוי שלהם, רבים אפילו, מיליוני בני... תן לצופים שלנו משהו, מה הם צריכים לעשות? ויטמין D, C, לעשות שש המשוז'יה, לשים שום על הראש. הוא ילך איתך, אבל הוא ילך איתך, שימון, הוא ילך איתך למיינסטרים, הוא יגיד לך מסכה, היגיינה ומרחק, זה הכל. שום דבר לא התחדש. לא. רן רזניק, יישר כוח. אסור לתת יד. טוב, תודה רבה לך. דודו אלצמן, אני אגיד לך מה הקטע, אני כל פעם מנסה, כי אמא שלי שואלת אותי, כן, כי אני רוצה לדעת מה יתחדש, למה אני אומר שאנחנו פחות יודעים? כי אנחנו כל הזמן מופתעים, בהתחלה חשבנו שזה פוגע פה ואז פוגע שם, אבל שמע, בואו ננסה לדבר על כל הנושא הזה במבט יותר גבוה. כשרוצים לדבר על מבט יותר גבוה מלמעלה, את מי אנחנו מזמינים? ארי שביט. ארי שביט, אחד התותחים הגדולים בישראל. ערב טוב, ארי שביט. ערב טוב, מעולה, ערב מעולה. אני קודם כל נורא שמח שהכחשת הקורונה עברה מהשמאל לימין. לא, לא, חלילה. לא, ארי, ארי. השמאל מכחיש קורונה. עכשיו אני רואה לאור המצב הפוליטי עבר לימין. לא, ארי, אין הכחשת קורונה. הקורונה היא מחלה נוראית וקשה והיא קיימת, צריך להיזהר. מה שטענתי שבגל השני, הקורולציה בין ההדבקה לחולים קשה או למונשמים, הרבה יותר פחות מהגל הראשון. זאת עובדה נכונה, אבל אפשר לדבר, בוא נלך קודם כל מה קרה לנו עם הקורונה בגדול. קדימה. אחר כך נלך ברשותך לקורונה ונתניהו. מה קרה עם הקורונה? תשמע, הייתה לנו והייתה לנו הצלחה בלתי רגילה בארץ, שאני מייחס אותה להחלטות נכונות, קודם כל של בנימין נתניהו ומשה בר סימנטוב, שהחלטות ניציות אני קורא לזה, מערכת בריאות שביסודה, למרות שיש הרבה בעיות, היא ביסודה מאוד בריאה, חברה אזרחית מאוד מרשימה, ומערכת ביטחון שתודות לזה, אנחנו אלופי עולם באמת. נתניהו קצת עשה שיווק יקר, בגדול זה נכון. היינו. מה קרה? מה קרה? שלוש טעויות. הטעות הגדולה ביותר הייתה שהתוכנית הכלכלית שגובשה בשבוע שעבר לא גובשה לפני 4 חודשים. כיוון שהמדיניות הכלכלית הייתה ימנית כלכלית מאוד, היא לא הבינה את המצב החדש שדורש נדיבות, דורש אנושיות, דורש תמיכה גם מבחינה כלכלית, בגלל זה הלחץ שהציבור היה מאוד קשה, הלחץ שהציבור עלה אחרי חודש פסח, הממשלה לא עמדה בלחץ ופתחה באופן מופקר, באופן שלא פתחו בשום מדינה אחרת נורמלית, וכך הפכנו ממדינה מובילה ב-OECD למדינה נכשלת ב-OECD. זה בעצם הדבר הגדול שקרה. עכשיו, מה ההשלכות של הדבר הזה? הדבר הזה יוצר עכשיו משבר עמוק בכל המובנים, כי ישראל של מרץ-אפריל, שוב, זה לא רק נתניהו ולא רק הרופאים המדהימים והאחיות, אלא ישראל הוכיחה את עצמה שמול המלחמה הזו היא מתגבשת, היא פועלת, היא סולידריות, היא מתגייסת. כל החודשיים האחרונים, הטירוף של החודשיים האחרונים, ההפקרות, חוסר הסולידריות, יצר מצב של חוסר אמון כולל, שיוצר בעצם משבר שהוא משולב, שמבחינה בריאותית, מצבנו, תשמע, גרמניה, שיש לה היום, שהיא מדינה פי 7-8 יותר גדולה מאיתנו, יש לה הרבה פחות מקרים חדשים היום. זה המצב, אנחנו הפכנו להיות, אנחנו היום בעשירייה העליונה בעולם. אפילו בחמישייה. בעשירייה העליונה, מבחינת הנדבקים, אנחנו פשוט, זה מצב נורא. עכשיו שוב, אנחנו מקווים שזה לא מוביל לתחלואה של תמותה גדולה. כן, אבל גם אתה יכול לייחס את זה אחד לכמות הבדיקות שהולכת וגדלה. לא, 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 לא. אני אגיד לך למה. כי מתוך הנבדקים, שיעור המאומתים היה 1%, עלה ל-5%, ועכשיו אפילו הרבה מעבר לזה. זאת אומרת, בעצם יש לך תהליך של החמרה אמיתי. זאת אומרת, אנחנו באמת באפס זמן, עברנו מניצחון נוסח ששת הימים לניהול כושל של מלחמת של יום כיפור, לכישלון של יום כיפור. יפה. בכלום, אבל אבל בוא נדבר הרב, מה קרה לבנימין נתניהו? בנימין נתניהו לכאורה נעלם שבועיים שלושה לפחות, יש שיגידו שזה קשור לאיראן, אני לא יודע, ובנט מזנב ומציע כל יום, אני אומר לך, הוואטסאפ שלי
אני כל יום מקבל 20 דרכי פעולה חדשות של נפתלי בנט, לא יודע מה איתכם. אני מאוד מעריך את העבודה שבנט עושה מבחינת, הוא עובד באופוזיציה, הוא בדרך כלל מלמד את המרכז השמאל מה זה אופוזיציה, הם אף פעם לא יצליחו לעשות מה שהוא עושה בכמה שבועות. אבל זה לא העיקר עכשיו, בוא נדבר על העיקר. קודם כל, תעלומה גדולה, כי נתניהו, תשמע, יש הרבה דברים שאני הייתי צופה טעויות של נתניהו, בכל מיני נושאים. בתחום הזה, כשיש איום שהוא פוטנציאלי קיומי, זה הספציאליטה של נתניהו, זה התחומים שהוא תמיד מגיע, בזה אותו מוזר מה שקרה, אבל בוא נדבר איתך על השלכות. מה הייתה נוסחת ההצלחה של נתניהו? נוסחת ההצלחה של נתניהו הייתה יציבות, יציבות, יציבות. הוא נתן לעם ישראל יציבות אסטרטגית, פחות הרוגים אשר בכל עשור אחר בתולדות המדינה. יציבות כלכלית, שערה מסביב, פה לא הייתה אבטלה, היה סגסוג, ויציבות פוליטית, בתוך מערכת פוליטית, הוא הצליח לנהל אותה. ולכן הציבור, לא רק אתה, הציבור הרחב, בוודאי ה-40-50% של עם הליכוד נאמר, אבל גם אחרים אמרו, שחיתות, משפט, התנהלות, כל מיני דברים, לא מעניין. אנחנו כל עוד חיים לא נהרגים, לא מובטלים, יכולים לנסוע ליוון, יכולים לקנות אוטו, החיים סבבה, החיים דבש, שהשמאלנים החמוצים האלו יקפצו. חיים את החלום. זה נשבר. זה נשבר? אבל זה נשבר. פחת נתניהו לרגע. הקורונה שברה או? הכישלון, הפער בין, ההצלחה של נתניהו בסיבוב הראשון הביאה אותו לשיא הצלחתו ל-40 מנדטים בתנאים מאוד קשים. בשבוע שמוגשים לנו שלושה כתבי אישום, מתחיל משפט, הוא מגיע, אתה רוקד שם בחוץ, ועם ישראל רוקד איתך. נכון. כי בעצם עם ישראל אומר תודה, תודה לראש הממשלה שנתן לי ביטחון, יציבות כלכלית, יציבות, שאני רק אמור חדה. עכשיו, זה נשמט, זאת אומרת, למה? כי הליכודניקים שאני מת עליהם, הליכודניקים הם שחקני נשמה. הליכודניקים הם מצביעים עם הלב. אבל כשהארנק מתרוקן, אתה כבר לא יכול להצביע מהלב. הם לא מפרידים את הקורונה מביבי? הם, רגע, אנחנו בתחילת התהליך, okay. נוצר פה, זה כרגע זה סדק, ועוד נראה מה קורה, אבל הסדק הוא סדק רציני, זה, כי בעצם, הוא אומר גרנד קניון, שתבין. לא, איזה סדק, על מה אתה, תקשיב, על הכל אין לי ויכוח איתך, okay. רק על הבעיה הכלכלית, no. כיוון שהבעיה הכלכלית, מה שקרה בעשר שנים האחרונות, no. מאז המשבר של 2008, שפסח עלינו, no. לא היה לנו כאן משבר no. נדלני, אוקיי? No. Okay? אבל מה שקרה, העולם הלך והתמנף והתמנף והתמנף, no. הדבר הזה לא פסח על ישראל, וביום הדין, במקום שישראל, רגע, לא, במקום שישראל הייתה צריכה לשמור, גרוש ליום שחור, לא שמרה בעשר שנים האלו, יש לך יתרות מ-40 מיליארד דולר. יש לך מ-40 מיליארד דולר יתרות של בנק ישראל. אבל יש לך התחייבויות כנגד זה. אני רוצה... יש לך התחייבויות, שימון. זה לא שמישהו בא בנתן לך כזה. בכבוד וברספקט אני רוצה לחלוק לך. תשמע, ההצלחה הגדולה, אני השוויתי את זה באיזה תורנית אחרת, אמרתי, כמו יוסף, ההצלחה הגדולה של נתניהו, היו לנו פה 7 שנים נהדרות, בעצם 14 שנים. הממגורות מלאות, הסמים מלאים. שבר שבר. שמה זה? היחס חוב תוצר מהטובים בעולם, 150 מיליארד דולר יתרות, יש לך עם מה לעבוד. מה הבעיה? שתפיסת העולם, ועל פה אני אומר לך, זה לא רק נתניהו, אני אומר לך לגבי חלק מחבריך, יבאו הנה, גישה ימנית כלכלית אמריקאית לא לעניין, לא לעניין. אני לא שם שתדע, אני לא שם. אני חושב שעכשיו צריך לתת לאנשים ולתת להם לגמור את החודש. אני לא שם, אני לא שם, אני לא לברטיין. תגיבו רק, תן לי רק לגמור את הרעיון, כי זה חשוב אני חושב לצופי ערוץ 20. לא, ואני אמרתי לך בתורן קודמת, בשביל שנתאחד כולנו מחדש סביב איזה מדינת לאום נאורה, אנחנו צריכים מצד אחד שוק חופשי ויזמות וכל זה בוודאי, מצד שני אנחנו צריכים מדינה שמתפקדת עם מערכות מדינה, אני למשל מאוד אוהב את סינגפור, לא את הדמוקרטיה שלה, כן. אבל מדינה שעובדת יעילה וכך, אנחנו הזנחנו את זה, הזנחנו את המערכת הציבורית, הזנחנו את כל הכלים האלו, וזה בא לידי ביטוי עכשיו, כי בעצם מה קרה? שבסוף נתניהו מנהל את כל המשבר הזה לבדו, אז יהיה מוכשר ככל שהוא יכול, שאין לך סיסטם, אתה לא יכול לצמוך על... אתה יודע מה חשבתי שתגיד לי? חשבתי שתגיד לי, אמר לי את זה מישהו, תסלחו לי צופים מכירים, אמר לי מישהו, שאני מאוד מעריך, הוא אמר לי, תשמע ריקלין, כל הפרשיות, כל השחיתות, אף פעם זה לא הזיז לי באמת, כי אנשים אמרו מה שאתה אומר, חיים את החלום, טוב לי. הייתה תחושה לחלק מהאנשים, אני אומר לך שמדברים איתי, שפעם ראשונה נתניהו פתאום היה בסוג של חוסר אונים. פתאום יש פה התפרצות, אין יותר מסיבות עיתונים עם נתניהו, הוא שולח את אולי אדלשטיין, ואין קפטן, אין קפטן. שני דברים קרו, אחד, זה פעם ראשונה שבשעת מלחמה יש כישלון גדול שהוא אחריותו, לא רק הכל, דרך אגב, אני מאוד ביקורתי על התקשורת של החצה, על הציבור שלך, זה לא רק הוא, אבל הוא נכנס לעצמו את כל ההצלחות, עכשיו יש כישלון מובהק מול הקורונה, גל שני, וזה באחות, זה הדבר אחר, אבל הדבר השני, יותר עמוק, מה שאמרתי עכשיו, נתניהו צריך עכשיו לשנות דיסקט.
הדיסקט שהוא למד באמריקה בשנות ה-70 וה-80 של השמרנות הכלי לא עובד יותר, לא עובד. אתה חושב שבגלל זה הוא באמת לא מזרים? לגמרי, צריך עכשיו, זה לא רק חוסר יעילות, זה קמצנות של אידיאולוגית שלו וקמצנות של הפקידים באוצר. חייבים לצאת מזה, עכשיו, חייבים לצאת מזה חכם, לא פופוליסטי, אי אפשר לזרוק כסף לעד. אני אומר לך, צריך פרויקט תשתיות לאומי, צריך עכשיו לגייס את, ישראל יכולה עכשיו לגייס עשרות מיליארדים בעולם באפס ריבית, להשקיע בתשתיות, לא הייתי בכלל, זה מה שסטנלי פישר אמר לו. סטנלי פישר הכניס את מדינת ישראל, אתה לא סומך סטנלי? לא. הקסטל, והוא אמר את זה, זה לא שמר. רגע. לא היה פה כל כך רע. זה אתה כרגע. לא, דודו, לא היה רע. אבל סטנלי פישר, בעצם זה שהלך וניפח פה את בועת הנדלן. אני לא מציג כל מהלך. לא נדלן, בסדר, באופן כללי הוא לא. בגדול, תפיסת העולם. בוא, עזוב את הפרטים. לא סתם נתניהו לוקח יונה רדיקלית, כמו סטנלי פישר, נהל את כלכלת ישראל. זאת אומרת, זה הייתה אורתודוקסיה. עכשיו, אומרים כולם, תסתכל מה האמריקאים עושים. תראה מה קרה בגרמניה. שכל, כי אסור פופוליזם, כי במצב... ברור. אבל נתניהו, אני אומר לך במשפט הוא אחד, היה מעודק אני מדי. אומר לך ככה, הלך הקוסם, נוסחת הקסם של נתניהו נשברה, אין קוסם יותר, אין מלך, אם הוא רוצה לשרוד ולהצליח, הוא חייב להמציא את עצמו מחדש, והוא חייב תפיסת עולם מעודכן. רגע, פשוט יש לי על הקו את יוסי דגן, עם מועצת יש, אתם לא רואים אותו, זה קו וירטואלי אבל הוא נמצא. הוא שואל, הוא אומר לי, שואל אותך שאלה. איפה הריבונות הרשבית? איפה הסיפוח? איפה כל מה ששיגיע את המדינה פה חודשים? תשמע, אני הייתי בוויכוח גדול עם יוסי דגן בעניין זה. אני אומר לך, כולנו התחרפנו. כולנו התחרפנו. הימין התחרפן שהוא ניסה לדחוף את הסיפוח כשזה כבר לא היה רלוונטי. כי אני מבין... לא יהיה? שנייה, אני קודם אומר לך מה קרה. זה כי זה קשור לעניין. היה הגיוני לדחוף לסיפוח לפני הקורונה. יש לנו טראמפ, יש לנו מצב נוחה. מי שהבין את הקורונה, הבין שנגמר טראמפ כמו שהיה. אין אמריקה כמו שהיה. ההזדמנות הפז נעלמה. זה דבר אחד. דבר שני, אז השמאל נשאר עסוק ברק לו ביבי, ובלקדם את העניין של המשפטי והזה וכל העניינים האלו. הימין הלך גם כן נגד מערכת המשפט והסיפוח. חבר'ה, לא התעלנו לעניין. כל צריך להבין, עכשיו רק קורונה בריאותית, קורונה כלכלית. הרי, תגיד את המילים במפורש. הוא לא יגיד לך. לא יהיה ריבונות, לא יהיה סיפוח? אני לא מנבא, אני לא יודע, אני לא יודע. אני חושב שבתנאים האלו שנוצרים, הסבירות שסיפוח יעבור בשלום בפנים ובחוץ, פחתה באופן דרמטי. ואני מציע לחברים... אמרתי לך, אתה לא הקשבת לי, נכון? אני מציע לחברים הטובים בימין, לפגוש את החברים בשמאל, להילחם בקורונה הבריאותית, להילחם בקורונה הכלכלית, להילחם בקורונה החברתית, להילחם בשביל עם ישראל, על הסיפוח ועל מערכת המשפט, נתווכח מילה אחרונה על התרגיל שסמוטריץ' ניסה לעשות עם ה... והביך את כל הקואליציה. זה חל... אחלה תרגיל, מאוד... שוב, הימין יודע לעבוד פוליטית הרבה יותר מאשר השמאל. סמוטריץ' הוא שחרר. אבל עניינית, זה מה שחשוב עכשיו? לליכודניק בחדרה, לליכודניק בטבריה, לליכודניק באופקים... הוא רוצה להביא אוכל. הוא רוצה אוכל, הוא רוצה שהוא יוכל לקנות אוטו, שהוא יוכל לשלם שכר דירה, שהעסק שלו לא יקרוס. עכשיו, אם הימין מתנהג, כמו שהמפאיניקים המתנסים התנהגו לפני 40 שנה, הסוף של הימין יהיה כמו הסוף של המפאיניקים. נחיה ונראה אם התוכנית ביום חמישי באמת יצא לפועל. ארי שביט, כרגיל עונג רב, מקור ראשון. תודה רבה. אנחנו נצא להתפרנס, אנחנו מיד נחזור לפה. אל תלכו לשום מקום. לכם, אתם איתנו שוב מכיכר התזמורת, כאן בלב תל אביב, בין היכל התרבות להבימה. איפה התזמורת? איפה התזמורת? אני חושב שכל כך התלהבו שיש תזמורת, שקראו לזה כיכר התזמורת. נמצא לידינו פה במה, תראו בבקשה את הצלם, אפשר להראות אותך? זה בסדר? תצלם אותו בבקשה. היה לנו איזה שיח עכשיו, תוך כדי שאנחנו מצלמים. הוא עושה סרט דוקומנטרי, והוא אומר לנו שבעצם, האם יש תחושה שכבשנו לכם את הכיכר? כן, זה מאוד מפתיע שאתם מערוץ... בוא, אל תתבייש. זה מפתיע שם. אהלן, קודם כל כבוד להיות בערוץ 20. בשמחה רבה, איך קוראים לך? אבי מרזוק. אבי מרזוק, מה, לא הבנתי מה העניין, אסור לנו להיות פה? מאוד מותר, זה מאוד מלבב שאתם פה. תודה. אבל יש באיזו תחושה שכאילו תל אביב זה מדינה אחרת, וזה מדינת תל אביב, וזה מקום לא רלוונטי. תל אביב לא התגעתה בזה שהיא פסיפס פלורליסטי שמכיל את כל המרכיבים שלו, או שהיא לא באמת התכוונה, כי כולם בעצם אותו הדבר? אני לא חושב, אני נגד הכללות, יש פה ימין ושמאל ודתיים וחילונים, אבל התפיסה הזאת, גם בערוץ שלכם, שתל אביב... היא איזה מקום מנותק וסושי ויין ומצביעי שמאל וכל העניין הזה
הביאה לזה שאתם תעמדו פה היום, לדעתי. לא, אנחנו נשדר פה הרבה. תדע לך, כן. אני אגיד לך אחת הסיבות שאנחנו פה, אתה יודע למה? תשים לב שבתקשורת יש כתב לענייני ירושלים, וכתב לענייני דרום, ומתנחלים, וצפון, וכל מקום. יש מקום אחד שאין לו כתבים, כי הוא מנהל את כולם. זה כתב לענייני תל אביב. אנחנו באנו לראות מה קורה בתל אביב. אחלה. מה אתה אומר? אני שמח לארח אתכם, ובואו אני ונדבר. אני רואה את המצמוצים. לא, לא, אחלה דבר, בואו. תקשיבו יאללה. לאנשים. מקשיבים. תריחו את הריח. אני אגיד ספר לך שאני למדתי פה לפני 40 שנה. פה. אוקיי, בר אילן. בר אילן, כן. אוקיי, אחלה. זה, אז בואו, כולם גדלו פה, כולנו. בהצלחה. לא יודע מאיפה, איפה אתה גדלת? אני גדלתי באשדוד. הבנת? תודה רבה. מעולה, זה תל אביב, אתה צריך להבין. אני מבין את זה. ערן פסטרנק, פסטרנק שואם, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. יש לנו כסף או אין לנו כסף? מה קורה? עננים, שמש, קיץ, סתיו? יש כסף, אבל לא להרבה זמן. כלומר, אנחנו שורפים מזומנים. המדינה שורפת מזומנים בקצב היסטרי. אנחנו מדברים על 150 מיליארד שקל שהולכים להיעלם. למזלנו, נאמר מקודם, המדינה עבדה קשה בשביל לחסוך את הרזרבות הללו, אבל עכשיו ברגע אחד, שימון, תוך חודשיים פותחים את הקופה, משחררים הכל, שורפים את הכסף. בצדק או לא? בצדק, נקודתית, כרגע לתת כסף לאנשים שיושבים בבית ואין להם עבודה. אגב, יושבים בבית ואין להם עבודה, צריך להבין את המספרים. 4 מיליון מועסקים היו בתחילת השנה במדינת ישראל. מיליון הלכו הביתה במרץ, 25% אבטלה. עכשיו, חזרנו, פתחנו את הכלכלה. כמה אנשים חזרו? כלום. 200,000 איש, יש עוד 850. לא, אבל אתה שואל 850, זה המובטלים הרגע, זה המובטלים השכירים. אנחנו לא מדברים על אותם עצמאים שסגרו את העסקים שלהם, והם מובטלים גם כן. 20% אבטלה. עכשיו, 20% אבטלה, צריך לקרוא לילד בשמו, אנחנו במצב הקשה ביותר שידע מדינת ישראל. מאז ומעולם. ב-60 שנה, הצנע היה יותר קשה. הנה, את זה עוד לא שברנו, אולי גם תסיע זה נשבור. ב-60 שנים האחרונות, מיתון של 6%, קטסטרופה, ו-20% אבטלה. עכשיו שאלת שימון אם יש כסף. עכשיו יש כסף להביא לאנשים לקנות לחם בסופר. מה עושים איתם עוד 3 חודשים? תגיד לי אתה. או, זאת שאלת השאלות, ופה חסרה התייחסות בתוכנית של ראש הממשלה. זה לא איך תוכנית. אנחנו... יפה, זו לא תוכנית. כי שוק התעסוקה זו הבעיה הכי גדולה. עכשיו תבינו איזה פרדוקס אנחנו נמצאים, ופה אני הולך להעלות נקודה סופר חשובה. יש מקומות עבודה בישראל שאנחנו לא מדברים עליהם. כמו 270 מה? אלף איש עובדים בענף הבנייה. כמה מתוכם זרים? זרים זה פלסטינאים ועובדים זרים שאנחנו מביאים. שליש! שליש. כן, אבל היום... רגע, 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 אחד. הביא נקודה. שתיים. חקלאות, ענף החקלאות בישראל. יש לך 80 אלף איש, מתוכם 40% עובדים זרים שאתה מייבא אותם לפה. כן, אבל... עכשיו, מי הם המובטלים? רגע, מי הם המובטלים? בוא נצבע אותם, סליחה שאני אומר את זה. חבר'ה צעירים. חבר'ה צעירים... לא רק. הרבה. חבר'ה צעירים שעבדו בסינמה סיטי, שעבדו פה במסעדות, ששחררו אותם הביתה. המדינה, קחו אותם. תנו להם עבודה מועדפת, כמו חיילים משוחררים. שימו אותם בענף החקלאות, שימו אותם בענף הבנייה. זה לא מבייש, זה משכורות יפות. מה עם התחום הסיעודי? עשרות אלפי עובדים זרים. למה חבר'ה צעירים במדינת ישראל לא יכולים להפשיל שרוולים? המדינה לוקחת אותם ומביאה אותם לשם. עכשיו, מה קורה עם אותם עובדים זרים? סליחה שאני אקח קצת. לא, זה מעולה. הכסף יוצא לחול, הוא לא נשאר פה, שיבזבזו אותו פה, ואז אנחנו נרוויח. כלומר, יש לנו פה 300... בוא ניתן לדודו אולצמן להגיב על זה. אני אגיד לך, אני אומר לך דבר אחד. נושא ענף הבנייה הוא נושא בעייתי וקשה מאוד. אני לא רואה פרוספריטי בשנים הקרובות. אוקיי, כשאתה מדבר על הנתונים ש-25% מנוטלי המשכנתאות ביקשו דחייה ויקבלו עוד דחייה, ואתה רואה את הדו-שיח בין בנק ישראל לבין ממשלת ישראל לבין המערכת הבנקאית, כי אחרת המערכת הבנקאית יודעת, היא לא סתם פנתה לבנק ישראל ואמרה, אוקיי, בוא ניתן דחייה לנוטלי המשכנתאות, כי הם ידעו שהברוך הוא גדול מאוד, ואנחנו לא נראה את זה. לכן, אתה יודע, זה נכון שלבוא ולהגיד, בוא הנה, יש לנו הבטלה, אפשר להחליף אותם בפועלים הפלסטינאים, בפועלים הסיניים, בכל הפועלים הזרים, אבל אני לא רואה את זה שיש פרוספריטי היום לבנייה, שאני אקח את אותם מובטלים ואני אתן להם. בוא נתחיל, כי יש לנו פה... הזדמנות. יש לנו פה וקום שאנחנו צריכים למלא אותו. זה לא יכול להיות שאנחנו נותנים מאות אלפי מקומות עבודה. עניי עירנו קודמים. נקודה. יפה, הביא נקודה. רגע, רגע, אני רוצה לשאול אותך נקודה. אתה יודע מה? תן את הנקודה החשובה שלך, יש לי עוד נקודה. תראו, יש דברים שלא נעים להגיד אותם, אבל היום בעולם מדברים עליהם. מה הבעיה עם מס עושר? מה זה מס עושר? התפרסם בדמרקר בסוף השבוע. למה אתם חייכים? כי אתה תפריך מפה את כל החברות, זה אגדה ידועה. תעלה את מס העושר, כל החברות יברחו מפה. איך שתרצה בוא נגיד לך מה שנעים לשמוע? תגיד אתה, תגיד לו. אתם דמרקר סוף שבוע? לא, אנחנו קוראים. 500 העשירים ביותר במדינת ישראל. מה עוד המוערך שלהם? 200 מיליארד דולר? 350 מיליארד דולר.
קח להם 2%. אגב, זה הצעות שעולות עכשיו בישראל ובכל העולם תופסות תאוצה. קח להם 2%. לא מרגישים. 5 מיליארד דולר, 15 מיליארד שקלים. אתה יודע כמה כסף זה לתת לאזרחי מדינת ישראל היום? יקחו, למה יקחו, לא לעשות את זה? אבל יקחו, קודם עכשיו... כל, קודם כל יעשו את זה, מכיוון שאני אומר שלמדינה אין את הכסף, כיוון שאם אתה לוקח את התוכנית הכלכלית שקורא לנתניהו, ואני לא קורא לזה תוכנית, כי אתה מסכים איתי שזה לא תוכנית. לא, תוכנית לא, היא לא תוכנית מוסדרת לא. לשנה, שנתיים, שלוש. קדימה, נקודה, אופק. נכון, אופק ואין הכשרות, שנה. נכון. אבל אנחנו נראה הטלות מיסים כאלו ואחרות על נראה, אזרחי נראה מדינת... נראה הטלות מיסים? כן. ברור, מה על זה? על מי? על מי? זאת השאלה. על כולם. אבל על כולם, על הוא כולם, חייב לתת את זה רוחבית על כולם. הלובי הכי חזק זה אנשים שיש להם, זה אנשים אני ש... רוצה לדבר איתך רגע על אנשים שיש להם, בסדר? אמר לי היום חבר שאם הייתי שם מיליון שקל באמזון לפני חודשיים, אתה יודע כמה כסף היום היה לי? כפול 2 מיליון שקל. תגיד לי, הבורסות, וול סטריט וכו', אצטרה, העם פה בבעיה, איך הבורסות מרקיעות לשמיים? מנותקים. תסביר לי מה הולך פה. בוא. הם לא אמורות לשקף את המצב במשק? קודם כל, אתה צודק, יש פה איזושהי אנומליה. קטסטרופה כלכלית והבורסות ירדו מעט. עכשיו, צריך לזכור שבתל אביב, הבורסה בתל אביב, היום מינוס 18%, מינוס 20%, עדיין זה לא נעים. העליות היפות הן בארצות הברית, שאלת האמזון. הנאסדק בפלוס 20%, S&P על האפס. סיבה אחת כואבת. מדפיסים. מי שהרוויח, המרוויח הגדול ממשבר הקורונה, המרוויחות הגדולות זה המונסטרים, זה פייסבוק, אמזון, אפל, גוגל, נטפליקס, מייקרוסופט, ולהם אתה צריך לתת כסף? להם עכשיו, אתה צריך לתת כל... את הכסף? שגאון! למה לתת להם את הכסף? אני בעיניים האלה למסות אותם, ברור. אבל חבר'ה, אתם יודעים מה כואב? אתם זוכרים שהייתה פה חברת מלנוקס שנמכרה? ברור. צ'ק פוינט. אמדוקס, איפה הם? הם לא פה. כל ההייטק שטס, שישראל היא חלק ממנו, האמריקאים שם גוזרים את הקופון, כי הנאסדק עולה ואנחנו לא נהנים מזה. רן פסטרנק, יש הרבה מה לתקן, אני מצטער, אנחנו חייבים לצאת להתפרנס. אתה יודע, אחרת גם אנחנו נפוטר. תודה רבה. תודה. פרנסה, אנחנו תכף נשוב. טוב, אישי לפידות, זמר ויוצר. ערב טוב, קודם כל לראות אותך בנוף התל אביבי, עושה לי טוב, ואתה יודע מה עושה לי קצת קשה? שממולי עומד אחד התרבות על שם צ'ארלס ברונפמן. כואב לי. מבין אותך לגמרי, אני אגיד לך זה בפעם המאה. אני לפני 40 שנה, שומע 40 שנה, למדתי פה רק 500 מטר בישיבת בר אילן. אוקיי. של הרב גרז. של הרב גרז. אגב, הוא יפתי. יפתי מהישיבה. מה הקשר? לא, מה אתה בתל אביב? אתה שם אהבת, אני פה אהבתי אנשים. חביבי, אתה מעיף אנשים, אבל אני פה כבר יותר מ-40 שנה, אומרים לי, מה אתה עושה בתל אביב? זה מצחיק אותי. אוקיי, אוקיי. תשמע, מקודם שהגעתי לפה, ראיתי שוטר בדרך, הוא אמר לי, אני מחפש את הגנבים. אמרתי לו, איזה גנבים אתה מחפש? הוא אומר לי, את אלה שגנבו את ההפגנה אתמול מכל הציבור הישראלי ולקחו אותה רק לצד אחד מסוים. מה אתה אומר על זה? אני מספר לך עכשיו מתוככי קבוצת הוואטסאפ של מטה הפעולה של האומנים והאירועים. חצי שם שמאלנים, חצי שם ימנים. מאתמול בלילה בשעה 12 בערך, זעקות חמאס על גנבת וגזלת ההפגנה מאיתנו. יריב אופנהיימר, הדגלים השחורים, אחמד טיב, כל החבר'ה שבאו לרכב לנו על הגב ולקחו, הם בעצמם, בציניות, בשנאה מאוסה, לקחו את ליבת הזעקה שלנו. אתה יודע, כמו כל אחד בארץ, ימני, שמאלני, כסף, משכורת, עניינים. הבעיה היא באמת, יש מצב כלכלי לא פשוט, זה כולם מסכימים. ויפנו את זה לביבי החוצה, ביבי הביתה, ביבי יוסף. קריים מיניסטר וכל השטויות שלהם. בשקט להגיד לך? כן. הם הצילו את ביבי אתמול בלילה. מה זאת אומרת בשקט? תן לי שאולך גם בשקט. מה זה אומר בהצילו אותו? הצילו את ביבי, זאת אומרת שביבי יכול להיות שהיה מקבל מנה מרוכזת של טענות אמיתיות ואגרוף לפרצוף או לבטן, מה שנקרא, רק שלו, בוא תעזור לאנשים שעוזרים לך כל החיים או לעם ישראל שהוא עם שלך. ברגע שזה עניינתי, אז הוא כבר מה, באתם עכשיו לצרוק, להטיז לי את הראש, לזה, אתה יודע, נגמר הסיפור. כן, אבל בסופו של דבר, אם אתה הולך בהפוך על הפוך, אני אומר... עזוב את הצילותו, תעזוב רגע את הממשלה. זה פוגע בכם. בוודאי. זה פוגע בכם, פגיעה קשה מאוד, עוד יותר בכל הענפים שבעצם לא מתפרנסים. בוודאי. מאז אותו 15... תשמע, לירן ברדוגו מיום שבוע שעבר עובד כמו חמור ואופר מכפיים וכולם עובדים כמו סוסים להביא 100,000 איש, 30,000 איש, 40,000 איש לכיכר. הכל מה? שום פוליטיקה. אין פוליטיקה צקה. בסוף לוקחים, רוצים את זה, ערוץ 13 עודף לכם לסדרות רוטשילד, ושומעים פה את ביבי, רוצים את... מה... תגיד, בוא נתקדם הלאה. תסביר לי, אתמול היו שני אירועים של חוסר שמירה על מרחקים, אחד בתל אביב ואחד בירושלים. תסביר לי למה דווקא בירושלים פוצצים מוקות חרדים
ופה כמובן לא נגעו באף אחד, ולא שאני חושב שצריך לגעת, אני אומר רק אם יש לכם סטנדרטים וכללים, תעשו אותו כלפי כולם, אותו הדבר. מרחוק אני נראה ששוטרי ירושלים פשוט בכושר, ושוטרי תל אביב נחנחים, זה מה שאני נראה, אבל באמת... אתה לא באמת חושב את זה. ברור שלא, זה היה כואב, אי אפשר היה להימלט מתמונות הסלחנות, האכלה, אפילו רחמנות של שוטרי ישראל בתל אביב, כאן, מאחורינו, פה, בסדרה, למפגינים שהלכו, גם כשהם התחילו לעשות בלגנים, ליד, באמת עצרו כל דבר שנייה ובעדינות, ליד ההשתוללות שהייתה בירושלים. תשמע, אני לא משאיר את השוטרים הירושלמים. אני חושב שזו תזה ורוח ותורה שמופנמת פה כרוח המפקד מימים מימימה ומלמטה. אני לא רוצה להיכנס לעניין של מפקדים, לא מפקדים. שוטרי ירושלים יודעים למה הם עושים ויודעים מאיפה מקבלים את הרוח הגבית. כנראה שוטרי תל אביב עם הציבור תל אביב גם יודעים את זה. תשמע, התחלנו את השידור הזה, את הרעיון איתך, ואמרת לרגע, הסתכלת ככה, עצמת עיניים ואמרת, אני מצטער שחל התרבות סגור, ונזכרת, אמרת, אני אהבתי פה אנשים. מקווה. תסביר, מה זה אומר? מה קורה על הבמה ואתה מרגיש שכל האולם דבר? אומן. מעבר לעניין שחסר לו כרגע מזכורת, מי אז מוצאי פורים, אנחנו הראשונים היינו לצאת, מי מוצאי פורים, רוב האנשים בתעשייה הזאת, אני לא מדבר עכשיו עליי, עזבו אותי רגע, אני וישי ריבו וחננה בנרי נסתדר, אני מדבר על סאודמנים, בקליינרים, תאורנים, מנהלי הצגות, כל החבר'ה האלה, מי מוצאי פורים לא הביאו מזכורת הביתה, שקל, יפה. עכשיו, מעבר לעניין הזה של הכסף, כאומן, זה כמו שעכשיו ריקלי, אני לוקח לך את הפלאפון ואת הטלוויזיה. תרציני. בדיוק. ראית, אני יודע את התשובה עכשיו. תחשוב עלינו, אנחנו ככה. מוות. זה מוות. מוות, זה מוות, מוות נפשי מסוים. זה מוות בייסורים. כן, מוות בייסורים. אנחנו מנסים לעשות דברים, אני ממציא את עצמי מחדש, יש תוכנית לילדים ונוער, יש טלוויזיה, יש הכל, אבל זה לא לבוא מול 100, 200, 300 אלף איש ולהרים אותם באוויר. זה לא. בוא נעזוב רגע את ההפגנה, את הזו. הסיפור הזה של ה... בחור הזה, טומבו, איך קוראים לו הבחור הזה? רויבוי, סכן. זה דוגמה לחיים ומוות ביד הלשון. איך אדם שיכול להיות בשיא של השיא, מילה אחת, אגב, למה אתה הולך לטומבוי? לך לצחי הנגבי, חיה פוליטית, עם כל כך הרבה ניסיון וכל כך הרבה עניין, משפט אחד דבילי אצל שני חבר נחמדים ואינטליגנטים, ותראה איפה הוא נמצא היום. גיאה אנושה בו. לדעתי סוף הדרך, לשניהם. אני מקבל באוזניה שראש הממשלה רואה את התוכנית הזאת, והוא שואל, מר לפידות, מה אני צריך לעשות? כולם דיבורים, בלה בלה בלה. מה אני עושה כדי לעזור? אז ראש הממשלה, שרה נתניהו, תקשיבו טוב. אני אבקר, למה ככה? נגמר, הוא ירד מהקף, ישר היית חייב להכניס, אנחנו חברים של ראש הממשלה, אני מצא אצלו הרבה פעמים בשיעורי תנ"ך, אני מכיר אותו אישית, אני יודע שבנימין נתניהו הוא איש משכיל, איש עם הרבה כוחות והרבה עניינים, כל אחד במצבים של לחץ קצת בעיה וקצת עניין. ראש הממשלה, רק דבר אחד, קח את שר האוצר שלך ותסביר לו שאנחנו עצמאים, אנחנו הכוח הכי מסיבי של מעמד הביניים שתורם כסף למדינה. אם נמות אנחנו כספית כלכלית, גם המדינה תמות כספית כלכלית. תן עזרה קטנה ונמשיך להעשיר את קופת האוצר בשנים הבאות בעזרת השם. ישי לפידות, התותח הכוכב, מאחל לך שתמשיך, שתחזור, להקפיץ את היכל התרבות, ולא עזיק אם פעם תזמין חבר איזה טיקט קטן. סגרנו שבהופעה הראשונה שלנו על במה רצינית, אתה בא ומתעד מאחורי הקלעים. סגור. ישי לפידות. תודה. שקורך. ביי ביי. להתראות. ביי ביי. ואנחנו נעשה חילוף ממש מדהים, ישי ירד, אנחנו נעשה כאילו אנחנו מדברים, ובינתיים מוטי זורגר, שהוא נעם אתמול בהפגנה בתל אביב, יגיע, הוא הגיע. וואו, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך. מי אתה בעצם? נהג הסעות. יפה מאוד, איך הגעת למצב שאתה נועם אתמול בהפגנה בכיכר? המצב הגיע לנו לכולנו עד לכאן, אתה יודע. אתה יכול להראות לי עד איפה בער, בדיוק? אתה לא רוצה לראות. אוקיי. ואנחנו אנשים שעובדים כל החיים, עובדים קשה, מתפרנסים, בסדר, אתה יודע, לא מיליונרים. ומגיעים למצב שפשוט מישהו בא, עלה לנו לאוטו, ואתה יודע, אמר לי, תעמוד רגע בצד, סובב את המפתח, חיבה מנוע, לקח איתו את המפתחות והלך הביתה. תישאר עם האוטובוס העומד, מה שאתה רוצה. אתה מאשים את מישהו? זאת הנקודה הבאה. כשאנחנו באנו לדבר בכיכר, אמרו לנו שזאת תהיה הפגנה א-פוליטית. לצערי, ושוב, אני עדיין חושב שהיא הייתה פוליטית בסך הכל, כי איבנו את הכאב שלנו, ואני לפחות פניתי גם ברשת ב' וגם בשמה, פניתי לראש הממשלה שלנו ולהנהגה שלנו, ואמרתי, חבר'ה, בואו רק תסתכלו לנו בעיניים, בדיוק כמו שישי הזכיר פה מקודם, אני הייתי בא לפה בתור ילד שנים ורוקד לצלילי השירים שלו ושל אחרים, וזה עצוב לראות את המקום סגור, אבל אנחנו צריכים ממשהו לחיות. אנחנו כל החיים שילמנו מיסים,
עובדים קשה, לא ביקשנו מיליונים, לא ביקשנו... רגע, גנבו לכם את ההפגנה אתמול, קבוצות מסוימות, גנבו אותה מהפגנה של כל עם ישראל לקבוצה מסוימת? התקשורת נתנה לאותם קבוצות לגנוב לנו את ההפגנה. ברגע שהם לקחו שם כל מיני מראיינים, שישבו בתוך הקהל, וראיינו את אותו אחד שצעק ביבי מושחץ וכל מיני דברים כאלה, הם גנבו לנו את הדבר. או שמישהו לדוגמה... הביאו אדם שקיבל 100,000 שקל. כן, סיפורי סבתא, סיפורי סבתא לא היה ולא נברא. גם עכשיו, תקשיב, באנו לשם במהלך כל ההתארגנות, מלמעלה ועד למטה, כל הזמן הדבר היחיד שהיה הוא שזה ממלכתי, זה א-פוליטי, ואני קראתי לראש הממשלה מעל כל במה, אדוני ראש הממשלה, שהצבענו לך ונצביע לך, אני לא יודע שוב בבחירות הבאות מה יהיה, אבל אנחנו לא מתביישים בבחירה שלנו לרגע. בחרנו בך להנהיג אותנו? תן לנו פתרונות. תגיד, איך קיבלו אותך בכיכר? אנחנו במסגרת מכובדת מדי בשביל לעשות את זה. בוא נדבר את האמת. אתה תגיד, איך קיבלו אותך? אני לא שאלתי אותך כלום, באמת. לא תיאמתי אותך כלום לפני התוכנית. אני סתם, אתה נראה לי ככה, לא יודע. אנחנו נפגשים פעם ראשונה ואני שמח לפגוש אתכם. הדדי. אני הרבה זמן מת לפגוש אתכם בלי קשר, אבל הנה הגענו. חברים, עליתי על הבמה עם זקן, והדבר הראשון שנעמד מולי זה איזה גברת שעשתה אצבע משולשת מרחוק. זאת הייתה קבלת הפנים שלי. עצוב. מהצד השני קפץ בחורצ'יק שצעק, תורידו את החרדי הזה! והמבטחים פשוט קפצו עליו, אחד מהם גם הוריד לו סטירה, וזה היה חלק המשמח. רגע, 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 אנחנו באמת לא תיאמנו את זה לפני השידור. אתה אומר לי עכשיו שאתה עולה לשידור, ללום בהפגנה הזאת, בעצם יש אנשים שרוצים שאתה תרד מהבמה, ולא דבר בכלל. חד משמעית. אני אגיד לך למה, שימון. רואים חרדי, זה ישר מקטלג להם למשהו ש... דודו אולצמן, תסביר לי למה היחס לחרדים במדינת ישראל הוא כמו היחס ליהודים באירופה. מאיפה האנטישמיות הזאת? אתה הולך... סליחה, תראה. כי הוא עם זקן וכיפה שחורה? לא, אתה הולך קצת קיצוני. קיצוני? רגע, בן אדם עולה... למה צעקו שהוא ירד? כי הוא נראה חרדי. לא, בגלל שחרדי, כמה שנתפס אצלם באסוציאציה, הם לא יודעים שהיהודי הזה עובד, יש לו עסק, הוא מנהל עסק. לא הבנתי, ואם הוא לא עובד... רגע, ואם הוא לא עובד, אז צריך... אני לא אומר, אבל אני אומר איך זה נתפס. איך זה נתפס אצל האנשים. נכון, אני מסכים. כשאבא שלי שהוא נכה צהל בן 80, שהוא כל חייו לחם במלחמות ישראל, ועלה לכאן מהשואה בתור ילד, הולך ברחוב ועוקף איזשהו בחור צעיר עם האוטו, הבחור הזה צועק לו, יהיה משתמט. הרגשת שנאה אתמול שם בהפגנה? לא הרבה, אבל היו את האלה, איך אומרים, אתה יודע, הנקודות של הפפריקה בתוך הקהל. את העשבים השוטים. אבל זה לא חד משמעית, אבל אני חייב לציין שבסך הכל, כשסיימתי לדבר, היו מחיאות כפיים מאוד מאוד נלוות, אנשים ניגשו אליי להגיד תודה שהיה מיוחד, והיה מאוד מאוד חשוב להם שעליתי, ואנשים חילוניים, תל אביבים, רגילים, כן, אבל גם נתקלתי יצחק זורגר, בפעם הבאה אתה קצר מוטי, סליחה, בפעם הבאה אתה קצר את הזקן, אל תתלבש כמו חרדי, אני בטוח שיקבלו אותך יותר טוב. אני אמשיך להיות חרדי גאה, ואני ארד מהבמה ויגיד לשוטרים שעמדו שם שאנחנו אוהבים אותם, וכשפעם הבאה שהם רואים בן אדם שהמסיכה שלו מגיעה לו קצת מתחת לאף, שיגידו לו, אח שלי, תרים את זה, במקום לדפוק לו 500 שקל. מוטי זורגר, יישר כוח, וכמובן צחקתי, תמשיך להיות חרדי גאה. אנחנו נצא רגע להתפרנס, מיד נשוב, אל תלכו לשום מקום. לאולצמן יש המון מה להגיד לכם. ערב טוב, חזרנו לכם כאן מכיכר התזמורת בתל אביב, נמצא איתנו קובי פינקלר האגדי, הפרשן הצבאי של ערוץ 20, ערב טוב. ערב טוב. תשמע. מנחה טובה, אומרים בשעה כזאת. מנחה טובה, זאת השעה עכשיו. בין הארבעים, בין השמשות, באמת שעה יפה ויש לה הרבה משמעויות אגב בקבלה. תשמע קובי, אני לא שומע את הסירנות, וישראל או שוודיה מפציצות באיראן יום אחרי יום, מה קורה פה? קודם כל, אתה רואה את התוצאות. אתה רואה שגורם האמריקאי שאיתו אנחנו מדברים אמש, והם גם דואגים לפרסם את זה ברשתות שלהם, מדברות על כך שאיראן לפחות מתעכבת בתוכנית הגרעין במשך שנתיים. אז במהלך כל הימים האחרונים, מדברים על נתניהו ועל כוכבי, שהם אחד בבידוד מלא ואחד בבידוד כאילו מעם מהקורונה. בסך הכל, מישהו עושה כאן עבודה, יכול להיות בתיאום עם גורמים אחרים, יכול להיות בלי תיאום עם גורמים אחרים, מישהו עושה כאן עבודה, ועצם העובדה שאתה רואה במשך שישה ימים רצופים פיצוצים באזור טהרן, כולל בנתנז,
כולל במתקנים מאוד משמעותיים של האיראנים, הכותרת העליונה והתחתונה מפי גורמי מודיעין אמריקאים היא בשורה טובה לנו, שתוכנית הגרעין של איראן תתעכב לפחות בשנתיים. אני לא מצליח להבין איך האיראנים לא מגיבים, אני לא מצליח להבין איך אף אחד לא מדבר על זה, שלמעשה ישראל הפציצה באיראן ועקבה, עשינו את התוכנית, עשינו את החלום. לא בטוח שישראל עשתה את זה, כי יכול להיות כמה מדינות מערביות שחייבים להם האיראנים את תודתם. למשל, ערב הסעודית שמיקו בהם בצורה מאוד משמעותית, אבל יש לכך שתי תשובות ושני פרשנויות. פרשנות אחת זה הסיפור של חודש נובמבר. האיראנים עכשיו לא רוצים להתאפס עם המכנסיים למטה. הם מצפים שלמרות הקורונה ובשל הקורונה, כל אחד בזווית שלו, הסיפור של טראמפ הולך להסתיים, ואז יהיה להם חיים הרבה יותר קלים. כי מי שהיום עומד בראש המחנה הדמוקרטי שהולך לבחירות, מבטיח להם, אני איתכם, אנחנו נשנה את כל החוקים א' ועטב, לכן הם לא רוצים להגיב. יחד מכך, מדינת ישראל כן ערוכה לאיזושהי מתקפה קטנה כזאת ואחרת, ולכן עדיין לא סוף ההספדה של איראני. אבל עדיין לא הבנתי למה דווקא עכשיו. יש כאלה שאומרים, בגלל הקורונה, ישראל ממילא בסוג של חצי משק ואפשר מהר להכניס את כולם למקלטים. יש כאלה שאומרים שרוצים להספיק לפני הבחירות בארצות הברית. מה קרה פתאום שבמשך שבוע או שבועיים בליץ, שהוא באמת, הוא בליץ מהאגדות, חברים, זה מהאגדות מה שקורה שם. אתה לא שומע גם וצריך גבוד. להגיד פה פעד העניין זה כל הכבוד לראש הממשלה ולשר הביטחון ולמוסד, ברור, ברור. אמרת. שזה בליץ מהאגדות, תסביר לי מה קרה עכשיו. מה שקרה זה שני דברים מאוד משמעותיים. אחד, הנושא המודיעיני. איראן עלתה בצורה מאוד משמעותית, התקדמה, מעין נסיקה. כמו שמדברים כאן על ההכפלה במספר הימים של הנושא של הקורונה. מספר הנדבקים. מספר הנדבקים מאוד משמעותי שם. היא עלתה מ-3.9 ל-4.5, 4.6, 4.7, ומכאן הדרך ל-90%. היא לא כמו מ-1 עד 2, היא דרך מהירה. מישהו הבין שם. המידעים המודיעינים הצליחו מאוד. גם הקשרים בתוך המערכת האיראנית, והדבר האחרון, באמת באיראן יש מצב כלכלי מאוד קשה, והנושא של התחלואה וההמתה באיראן מאוד משמעותי. 3,000 הרוגים מתים ביום, מאוד שינה להם את דפוס הפעולה. התקוממות בעם, מה שראינו אתמול כאן בתל אביב, זה קטן לעומת מה שקורה באיראן. אז בוא תסביר לי מה זה כנף למבצעים מיוחדים שפתאום מקימים. מה, רוצים לספר לנו בעצם שזה כבר קיים? מה זה הדבר הזה שצהל מקים? תראו, תשימו אותה, חבל שם פה מצלמה, כי פינקלר נותן פה את החיוך השואלי. עכשיו, כשפינקלר נותן את החיוך השואלי, זה אומר שקורה משהו, כדי להקשיב לתשובה. כן, מה פינקלר, מה זו כנף למבצעים מיוחדים שמחליטים להקים בצהל? א', באמת, לקחת את זה יותר מדי רחוק, אבל אני ארגיע אותך ואומר לך, יש שתי יחידות מאוד מיוחדות בצבא, בחיל האוויר. לא אחזור עכשיו לשנות ה-70, 669 יחידת חיל האוויר בכלל, יש שלוש משימות מרכזיות, משימה אחת זה עליונות אווירית, משימה שנייה זה כמובן למנוע את הטילים המדויקים, והדבר השלישי זה חילוץ והצלה. שתי יחידות מיוחדות יש בצהל, 669, ועמדה בפני עצמה עם כפיפות משלה, והיחידה השנייה שלדג, הקומנדו של חיל האוויר, הוא אוסף מידע, הוא נמצא על הקרקע מחובר לשטח. החליטו בסוף סוף, בלי שום תוספת של כסף, לאחד את שניים, את שתי היחידות הללו לכדי מטה אחד, לא מעבר לזה. לא האם זה חלק מהפיחות המתמשך ביוקרתה של יחידת שלדג? לא, להפך, זה מאוד נותן לה מעמד, כיוון שבסך הכל היא תוכל עכשיו לעבוד בצורה משולבת ומשותפת עם כל המערכת כולה. תגיד, אנחנו לא שומעים עכשיו על מסתננים, יכול להיות שהגבול נאטם. לא. אבל אולי... אבל לא, אני יודע שנכנסו שתיים, שלושה... רגע, אבל היום, בשבוע שעבר, כן. אבל אולי כדאי לנו להשתמש בהם, אולי ללכת להפוך, לקחת אותם ולשלוח אותם ולהפעיל אותם, שיביאו לנו גם... תשמע, אם מדינת ישראל, וזה גורם חמאס ורק מאשרים את זה, מצליחה להבריח ארצה, ולא חשוב לאן, מכאן הלאה, את מפקד הקומנדו הימי של חמאס, ואת מפקד בכיר נוסף שלא אגיד את שמו, כי אני אספר על אחר מכן, עם כל הטכנולוגיה שלו וכל המידעים שלו, היא לא צריכה את המסתננים הסודנים שיביאו מלבנון את המידע, כי באמת אין להם אותם. זה מסתננים מחפשי עבודה, מהגרים שרוצים 2-3 דקות מהגבול לחפש שהיא פרנסה, לא נסתכל על זה. מילה אחרונה לגבי הקורונה בצהל, גם נדמה לי עוצר יציאות כזה או אחר, וגם הקמת 3 מלוניות? מאוד משמעותי, בתוך ממש 77 חולים, זה לא נוספים, וזה לא 77 חולים מתוך 2000 ל-2077, אלא מתוך 463 שהיו ביום חמישי בערב, במוצאי שבת להגיע ל-540, זה בהחלט מספרים מדאיגים, גם במערכת הצבאית, כולל החייל מספר 1 כוכבי שיושב בבידוד, וזה מוסיף לנו את הסיפור שאמרת, לפני חצי שעה בערך, מאשר שר ביטחון את פתיחתם המיידית של עוד 3 מלוניות, גם לציבור החרדי במלוני הערים, וגם לציבורים נוספים, זאת אומרת, הקורונה הולכת להישאר כאן. קובי פינקלר, תודה רבה לך. אנחנו נמשיך לשמוע די פיצוצים מאיראן? לא. נגמר?
אתה לא תשמע הערב ולא תשמע מחר בבוקר, כמו שהפתרתי לך כמה וכמה פעמים דברים שאני יכול לערוב עליהם. יש דברים שאינני יכול לערוב עליהם. שלא בשליטתו. זה שואל הפינקלר הזה. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי התותח שלנו, תודה רבה. עכשיו מוסי עושה לנו ככה, זה אומר שאנחנו צריכים לדבר, כי בשקט בשקט ייכנס לפה מרואיין אחר. אז תשמע, דודו, מה אתה אומר על המצב? אני רואה שדווקא אתה נהנה פה. תשמע, האמת שיש פה... קודם כל יש לך אוויר טוב. יש אוויר טוב, יש אנרגיה יותר טובה. וראית, אבל אתה יודע מה לא עצרת? ראינו פה אומנים שהולכים עם הכלים שלהם. חבל, לא שמתי... ויכול להיות שהם הולכים מאחורי הקלעים עכשיו, והתזמורת אוטוטו תתחיל לנגן. אולי. הלוואי. אבל ראינו פה... אבל בוא נלך לאיתם הבא. לעורך דין יוסי גמליאל, חבר פעיל בפורום, אחרי מייצג את המשפחות של החטופים של ילדי תימן. ערב טוב לך. גם לכם ערב טוב. ערב טוב. מה הטענה שלכם? הסיפור התחיל עם 11 משפחות של ילדים שנעלמו, שהוועדה הממלכתית קבעה שלא ידוע מה עלה בגורלם. הגשנו תביעה לבית המשפט המחוזי בתל אביב, במאוחד לכל 11 המשפחות. בית המשפט המחוזי, בעקבות בקשת הפרקליטות, אמר לפזר את התיקים בכל בתי המשפט השלום בארץ. הגשנו ערעור לעליון, בית המשפט העליון קיבל את הטענה שלנו ואמר לאחד את כל התיקים, אבל בסוף הפסק הדין הוא אמר, אני מסב את תשומת לב בית המשפט, יש מדובר ב6 אמהות ואבא אחד מעל 90 שנה, להקדים את העדות שלהם לפני שיהיה מאוחר. ואכן, אחרי שקיבלנו את פסק הדין, הגשנו בקשה להקדים את העדות של ההורים. קיבלנו תשובה מכבוד השופטת בית המשפט המחוזי, היומן עמוס, היא לא יכולה לראות את ההורים, יראה את זה העוזר המשפטי שלה. על זה הגשנו ערעור בית המשפט העליון הנוסף. בית המשפט העליון אמר לנו, צודקת השופטת, יש לה את האפשרות הזו, אבל בית המשפט העליון אמר לשופטת, לתשומת ליבך, למרות שהתקנות מאפשרות לך את האפשרות הזו, אנא ממך, תשקלי טוב, תשקלי היטב, מפאת חשיבות העניין ומשקל הדברים. החזרנו את זה לשופטת, ביקשנו, היא אכן אמרה, לא, אתם רוצים, עדיין אני עמוסה, אני לא יכולה. אמרנו אולי בקשה שלישית, אולי בכל זאת נמתין, כדי אנחנו יודעים שאת צריכה לתת פסק הדין. ואז פתחת היומן ואמרה, אני יכולה לראות אותם בפעם הראשונה, במחצית השנייה של יוני 2021. בוא, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה לא יודע את זה, אבל לי, בן דוד שלי, הוא לא, אני לא תימני כמובן. לא, תכף תגיד לנו שאולי יש לך גם זיקה לזה. לא, כן, יש לי זיקה, יש לי בן דוד נעלם. אוקיי. הוא לא נחטף, אבל הוא היה בן 3 שהושפז. אמא שלי מתוניס, הבן שנחטף, נעלם. אין, הילד נעלם. קורא לו בנימין זאב, אמיתי? אין, אין ילד. עכשיו, היא תמיד שואלת אותי, למה הם ואתם אף פעם לא קיבלתם כסף? ובוא נגיד, אני אהיה עדין, כי דודו אולצמן פה לידי, וזה מסתיים באולצמן. למה קבוצות אחרות באוכלוסייה מקבלות על כל דבר כסף, ועדיין שום משפחה, זה לא רק חטופי תימן, זה הבלקן ועוד מקומות, לא קיבלו עדיין שקל פיצוי, כלום. אכן. פיצוי על מה? על מה? פיצוי על רגע לא, אתה אומר פיצוי. על זה שמוסדות המדינה אחראים לכך שלפחות חלק מהילדים האלה, דודו, נעלמו. יש להם אחריות. איפה הם? לא יודעים איפה. איפה הם? אז אתה חושב היום שהמדינה... סליחה, אני חושב שכל משפחה כזאת, כל משפחה מהבלקן ובתימן וזה, לדעתי צריכה לקבל סכום שיקבע בחוק, ובעיני זה בושה שהממשלות לדורותם, אני אומר את זה כבר שנים אגב, לא עושים את זה. ואני לא מבין למה אתם לא תובעים כסף. אנחנו תובעים כסף, אני רק רוצה להשלים את... איפה תבעתם? בבית המשפט, הגשנו בבית המשפט תביעה, תביעה נזיקית, זו תביעה... נזיקית, אוקיי. בוודאי, בוודאי. אני רק רוצה להגיד ולהשלים את מה שאמרתי, מבין 6 אמהות, 2 בינתיים נפטרו, ואבא אחד שהיה גם הוא נפטר. כלומר... זה מה שהם מחכים. לצערי, ולצערנו, לצער האימהות, שרצו כל כך לבוא ולהגיד בבית המשפט את מה, שהם, מה שיש להם להגיד, ולא הצליחו להגיד את זה. ואנחנו עומדים מול המדינה, מול הפרקליטות, כשהם אטומים לגבינו, לא מוכנים לשתף פעולה איתנו, לא מוכנים לצאת לקראתנו, יש להם טענת התיישנות נגדנו, לאורך כל התביעות המשפטיות שלנו. הם רוצים לסלק אותנו על הסף בטענת התיישנות. טענת התיישנות, לא רוצים לשמוע את המשפחות. תגיד לי, מה המשך הצעדים הבא לסיום? מה הדבר הבא שאתם הולכים לעשות? ממשיכים, ואם נצטרך להגיע עוד הפעם לבית המשפט... נראה לי שהם יתפגשו עוד פעם עם שופטי בית המשפט העליון, זה בוודאות. אתה יודע מה יקרה, הם ימשכו אותם שוב ושוב ושוב ושוב. וזה פינפונג, זה הולך מבית המשפט העליון למחוזי, מהמחוזי לעליון. בוודאי, בוודאי, חבר'ה, אנחנו ממתינים, בינתיים הם מספרים שהם רוצים להגיע עם המשפחות לאיזשהו הסדר, לאיזשהו הסכמות. בית המשפט העליון נותן הסכמה ל4 חודשים, היום
אנחנו כבר 7 חודשים ואין הסכמות, וביקשו, היום הגישו בקשה לבית המשפט העליון להאריך את ההסכמות לעוד 3 חודשים, כדי שכנראה לא יישארו לא הדור הראשון, לא הדור השני וגם לא הדור השלישי. לצערנו, אנחנו לא מקבלים שיתוף פעולה מצד המדינה, לצערנו אנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו מבקשים, לצערנו אנחנו לא מקבלים פתיחות מצד המדינה, וחבל לנו מאוד. סיימנו? עוד עורך דין יוסי גמליאל, שיהיה לכם בהצלחה גדולה בעניין הזה, ובכל מקרה מגיע לכם לדעתי פיצוי. תודה. דודו אלצמן, תודה רבה גם לך. תודה רבה לך. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה איתכם גם מחר. אני שמעון ריקלין ודודו אלצמן, אומרים לכם להתראות. וערב טוב מכיכר התזמורת בתל אביב. תכף ליטל שמש תשדר ממצוקי דרגות בים המלח את החדשות. להתראות.